שלום, בוקר טוב, שבת שלום, מאזינות ומאזינים בארץ ובעולם. הן החלו אתמול, 23 באוגוסט, לפני 90 שנה, 1929. הן המשכו שבוע ונודעו בארץ ישראל ובעולם היהודי כמאורעות תרפ"ט. עד שהשלטונות הבריטים התעשתו, פחות או יותר, נרצחו 133 יהודים וכ-350 נפצעו. היו אז כ-160,000 יהודים בארץ ישראל, ואילו היו אירועים שכאלה, היום היה זה כאילו נספו קרוב ל-6,000. חרבו יישובים בארץ, וקהילות נמחקו. אם לדבר בחינות, היישוב היהודי והנהגתו נתפסו עם המכנסיים למטה. ההלם היה עצום. אבל גם המסקנות שלאחר מכן היו דרמטיות. נדבר על הכל, ככל שיותר הזמן, כמובן. מאורעות תרפ"ט, שם המשדר, ומביאים אותו לאוזניכם יגאל בוטון וחדווה אלמוג, אימם בהפקה תומר שלפניק, ניתוב השידור בידיו של אמיר שמואלי, אני יצחק נוי. קדימה, נצא לדרך. שמירה תגן על בנה אבנר, בוערת הגורן בתל יוסף, וגם מבית אלפא עולה עשן. אך אתה לבכות אל תוסף, נו משחה וישן. כן, הגורן עולה באש. טוב, דוקטור מרדכי נאור, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב, שבת שלום. דוקטור נאור הוא חוקר ארץ ישראל והיסטוריון, היסטוריון הבית שלנו, יש לומר. בין ספריו הרבים מאוד נמנה את אלה הקשורים ישירות לנושא שבו אנחנו עוסקים הבוקר, ארץ ישראל במאה ה-20, ונוסיף גם את לקסיקון ההגנה. הם עוסקים ישירות במאורעות תרפ"ט. בוא תן לנו קודם כל, דוקטור נאור, תמונה כללית לדור החדש, יש לנו הרבה מאוד מאזינים שלא בדיוק יודעים במה מדובר. אז תן לנו סיפור מהקצה לקצה, כדי שנבין במה מדובר. כן, אז כבר הזכרת, היישוב היהודי בארץ ישראל היה אז יחסית קטן, כ-150,000-160,000 נפש. גדול בהשוואה לעבר, אבל זה עדיין קטן. היו מולו, אני מניח, כאיזה 800,000 ערבים או משהו כזה. צריך להזכיר, השלטון הוא בריטי. בתחילת העשור היו כמה התפרצויות ערביות נגד היהודים, תל חי, ירושלים, תל אביב, מוראות תפרשפי 1920-1921. אבל המיוחד במוראות ההם, או באירועים הביטחוניים ההם, שהם היו פחות או יותר נקודתיים. ואחר כך שררו כמה, 8 שנים של שקט יחסי, ונדמה היה שהסיפור ההוא, העוינות הערבית, ההתקפות הערביות, הם נחלת העבר, ועכשיו זה פחות או יותר עניינים בסדר. הבריטים חשבו אגב אותו דבר בדיוק. די להזכיר שבארץ לא היה בכלל צבא בריטי, נדמה לי שהיו 70 חיילים, משהו כזה. גם הנציב העליון לא היה כאן. וקרה עוד דבר, והזכרת את העניין עם המכנסיים למטה, נקרא לזה. כן. גם ההנהגה הבריטית, הנציב העליון, היה בחופשה באנגליה, ואת מקומו מילא כאן יהודי, גוי, יהודי מומר בשם הארי לוק, שלא היה אוהב גדול, וגם ההנהגה היהודית לא הייתה בארץ, כולה. כי באותו זמן התכנסו בשוויץ, היו שני אירועים חשובים, הקונגרס הציוני, מה שנקרא תזיין, ה-16, וכן, טקס או כנס הקמת הסוכנות היהודית המורחבת.
בקיצור, זה אחרי הסכם וייסמן מרשל, כן. כן, בסוף שנות ה-20, אנחנו מדברים על ימים לפני האירועים פה, ואז בימים ההם לחזור זה העניין של שבוע שבועיים. כי אנחנו באוניות, כן. בקיצור, זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, גם האנגלים וגם היהודים ממש לא התכוננו, הייתה וגם הייתה שעננות גדולה. ההגנה הייתה אז רק בראשית דרכה, וכאשר נפלו האירועים האלה של המוראות, בהתחלה בירושלים, אחר כך בחברון, יותר מאוחר בתל אביב, בחיפה, בצפת, בהרבה יישובים קטנים, בעצם בכל מקום כמעט הייתה הפתעה מוחלטת. עכשיו, צריך גם לזכור, הזכרתי את ההגנה, שבכל מקום שההגנה פחות או יותר הייתה מאורגנת, אז הבעיה פחתה. אבל היו גם מקומות, נוסח חברון וצפת, שהתושבים היהודים, הקהילות היהודיות, בחברון כמה מאות, בצפת כמה אלפים, ביקשו מההגנה, או יותר נכון, ביקשו מההגנה לא לבוא. כי אנחנו, אם לצטט אותם פחות או יותר, אנחנו חיים פה כבר מאות שנים, יש לנו יחסים טובים עם השכנים, ואל תדאגו לנו. בחברון הם הגיעו ההגנה מירושלים, כן, כן, הגרשו אבל, אותם. דחו אותם. בוא נגיד, בעדינות, דחו אותם, כן. כן. ולכן היו יישובים לגמרי לגמרי בחלקם לא מוגנים, וגם במקום שהייתה הגנה, היא הייתה, איך נגדיר אותה, עוברית. ולתוך כל הדבר הזה נכנסה התפרצות ערבית, אפשר להגיד כלל ארצית, גם בערים הגדולות, גם ביישובים הקטנים, והתוצאות זה מה שקרה, והזכרת כבר את מספר הרוגים הנורא לגבי יישוב כל כך קטן של 133 הרוגים, חלקם באכזריות רבה, בחברון, בצפת, במוצא, שנדמה לי שנדבר על זה. בוודאי, מיד. ולכן, האמת היא שהיה כאן, בסיכומו של דבר, אחרי אותו שבוע, אפשר להגיד הלם ואפילו טראומה, וכאן צריך להזכיר עוד דבר. שלטונות המנדט, שהם היו כל כך מבועלים, אחד הדברים הראשונים שהם עשו, זה היה לסגור את הארץ טוטלית, הרמטית, ולא להוציא ממנה דבר, שום מידע. גם העיתונים נסגרו, כל העיתונים, היהודים והערבים, וגם אמצעי התקשורת של הזמן ההוא, מה שנקרא טלגרף, הטלגרמות, כן, כן. נסגרו אף הן. בקיצור, הארץ הפכה למין אי בודד ומנותק בהוראת השלטונות, ובעולם אפילו היה רק שמועות מה קורה פה. טוב, אנחנו נסתפק בזה בשלב זה, יישאר איתנו כמובן על הקו, דוקטור נאור. אני רוצה לעבור לעד הבא שלנו, והוא עמוס גורן. עמוס גורן, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב, שבת שלום. עמוס גורן הוא סופר והוא עיתונאי, והוא הביוגרף של מרדכי מקלף. הוא כתב ספר מאוד מעניין, מרדכי מקלף, פרקים בחייו של הרמטכ"ל השלישי. הספר הזה יצא לאור, אם אינני טועה, ב-2003, הלא כן, עמוס? כן, 2003. 2003. עמוס גורן היה עורך חדשות בכיר, ומנהל חטיבת החדשות בכל ישראל, זיכרונה לברכה. זהו, עכשיו אני, השאלה הראשונה שלי אליך, אתה דבק בכינוי מאורעות תרפ"ט ליל הבדולח של הציונות. מדוע? מפני שחמת הזעם של הערבים הפורעים בכל המקומות הרבים האלה, כולל יישובים קטנים שנמתשו זמנית, אפילו משמר העמק, חמת הזעם הזאת והכיף הגדול שהיה לפורעים ולתובחים בזמן שהם עשו את מעשיהם הנוראים, זה בישר שנאה ממושכת ותהומית שהייתה מתחת לפני השטח, כפי שציין לפני כמה דקות מותקה נאור, וזה מתמשך על תקופות ארוכות גם אחר כך. זולג למוראות 36-39 ולתמיכה הערבית במזרח התיכון בהיטלר ובכיבוש הגרמני בצפון אפריקה, והציפייה הגדולה שהצבאות של גרמניה, אפריקה קורפוס של רומל, ייכנס לארץ ישראל ולמזרח התיכון.
לכן, לכן מוראות תרפ"ט היו רק סימן מבשר למה שהערבים רצו להכין ליישוב היהודי לקראת הבאות. טוב, בוא עמתן איתנו, תישאר איתנו על הקו כמובן. אני רוצה לעבור למומחה השלישי שלנו, והוא יגאל גרייבר. שלום לך, שבת שלום, יגאל. בוקר מצוין. יגאל גרייבר הוא חבר ההנהלה של העמותה לתולדות חיפה. והשאלה שנפנה אליך, אנחנו היום, אני כבר אומר לכם מראש, נדבר פחות על המאורעות בחברון, כי בכל פעם שמדברים על מאורעות תרפ"ט, מתקרבים למאורעות חברון. ואנחנו היום רוצים להדגיש גם את הקהילה היהודית שהייתה בעזה ונעלמה. אנחנו רוצים לדבר על פינוי באר טוביה. אנחנו רוצים לדבר על מה שהיה על גבול תל אביב יפו. יש לנו הרבה על מה לדבר. אנחנו נמצא זמן לדבר גם על חברון, נזכיר אותה, אבל לא באופן מיוחד. מה קרה בצפון, בחיפה? נתחיל בחיפה, יגאל גרייבר. אז ברשותך אני אוסיף עוד שם לשלל השמות והכינויים, כפי שמרדכי ועמוס אמרו, בערבים קראו למה שאנחנו קוראים מאורעות תרפ"ט פאורת אל-בוראק, מרד או מהפכת הכותל המערבי. אל-בוראק זה הכותל המערבי, הכותל כן. המערבי. בכל אופן, כפי שאמרת, היו עוד הרבה מאוד אירועים שכמעט ולא צוינו בהיסטוריוגרפיה, אולי פה ושם במילה. הרבה מאוד יישובים קטנים, קיבוצים, מושבים, הותקפו. אם זה למשל בעמק ישראל, בית אלפא, חפציבה, משמר העמק, בצפון, משמר הירדן, יסוד המעלה, כפר חיטים. היה לנו את מגדל עדר, שזה בגוש עציון, זה היישוב הראשון, דרך אגב יישוב חרדי שהחליט שהוא עוסק בחקלאות ומגדל עדרים, לכן הם נקראו מגדל עדר. הושמד באותם פרעות. חולדה, באר טוביה, רמת רחל, עטרות ונווה יעקב הותקפו. למשל עקרון פונתה לידי המשטרה, וכפי שהזכרת, היו באותה תקופה קהילות יהודיות קטנות בערים ערביות, אם זה בעזה, בשכם, רמלה, ג'נין, בית שאן, טול קרם וכן הלאה, ועכו בצפון. אז הקהילות האלו פשוט פונו על ידי הבריטים והתחסלו. בעכו היו כ-270 יהודים, ועם תחילת המאורעות הם מרוכזים במה שהיום המוזיאון שהיה בית הכלא העות'מאני ואחר כך הבריטי, הם רוכזו שם, היום זה כמובן מוזיאון, ובסופו של דבר פונו מהעיר. אנחנו יודעים למשל, יגאל גרייבר, שבאופן כללי היישוב היהודי לא היה מוכן, כמו שהסביר דוקטור נאור, הפתעה מוחלטת. אבל מה קורה עם סניף ההגנה בחיפה? האירועים, מאבקי כוח פנימיים ביישוב, בוא נאמר, ופירוק ארגון השומר במאי 1920 בתל עדשים, ואחר כך מאורעות אפריל 1920, הביאו ביוני 1920 בחוות כנרת להקמת ארגון ההגנה. אבל את החסות על הארגון החדש מקבלת מפלגת אחדות העבודה שבראשה עומד בן גוריון. חצי שנה אחר כך, בדצמבר 1920, עם הקמת ההסתדרות פה בחיפה בבניין הטכניון הישן באדר הכרמל, שם הוכפף לראשונה ארגון ההגנה להסתדרות, וצריך לציין שרק ב-1930 הוא הוכפף להנהגת היישוב. בכל אופן, בחיפה יש לנו את אחד הסניפים הגדולים בארץ באותה תקופה. רגע, יש לנו כאן איזושהי תקלה עם הטלפון, אני חושב. תומר, עד שאתה חידשת את הקשר, אתה שומע אותי, יגאל? לא, הוא לא שומע. אז בוא, אנחנו... תומר ינסה לחדש את הקשר עם יגאל, ואנחנו נחזור לדוקטור נאור. דוקטור נאור, אתה איתנו. בהחלט, יופי. בוא נרחיב טיפה ונדבר, אתה הזכרת את השעננות ואת ההפתעה. בוא נרחיב בעניין הזה.
תראה, השעננות הייתה לקח אופטימי משנים של שקט. כבר מ-1921, מנובמבר 21, אין יותר מה שנקרא אז אירועים, מאורעות, אגב, בכינוי בין הזמן, קראו לזה גם בלבולים. ונדמה היה שהזעם הערבי נגד ההתיישבות היהודית, נגד הנוכחות היהודית, נגד הציונות, הולך ופוחת, והנה, עוד שנה עברה, ועוד שנה עברה, ועוד שנה עברה, אבל כבר הזכירו, הייתה גחלת לוחשת, ולא כל כך לוחשת, בירושלים סביב אל-אקצה, והכותל המערבי, והערבים טענו כבר אז, מה שנדמה לי טוענים גם אתמול, שהיהודים רוצים להשתלט על אל-אקצה. וזה היה מין פימפום כזה, שכל הזמן לא פסק, ובין סוף 28 לקיץ 29 זה חוזר ועולה כמה פעמים. יש התנקלויות למתפללים בכותל, זורקים עליהם כל מיני זבל ודברים כאלה, וכאשר הקיץ הולך ומתחמם, ברור, כמעט ברור שיקרה משהו, אבל רוב האנשים לא מאמינים, וגם האנגלים לא מאמינים. רגע, עכשיו אני רוצה לחזור טיפה אחורנית, כשעדיין ז'בוטינסקי נמצא בארץ ישראל והוא אחראי על ההגנה. ז'בוטינסקי בהגנה רק בתחילת שנות ה-20. כן, על זה אני מדבר. כן. והוא מגיע להסכם, להבנה עם ויצמן, שצריך להקים איזשהו גוף של מודיעין. כן, הועיל והוא היה במריבה גדולה עם אוסישקין, כשהוא גורש מארץ ישראל, וסישקין הודיע לויצמן שככה לא עובדים עם חברים, החברים הם הבריטים וצריך לפרק את הארגון הזה. האם לא היה לזה חלק בשעננות? לא, לא. תראה, הבעיה הייתה הרבה הרבה יותר כללית. ז'בוטינסקי לא היה בתחילת שנות ה-20, הוא גם נאסר ושוחרר, ואחר כך חזר לקראת 1928, אבל ז'בוטינסקי יותר החזיק בדעה שצריכים להגיע להסכם עם הבריטים ולהקים פה כוח צבאי יהודי בחסות הבריטים. מה שהוא נקרא, הוא קרא את זה הליגיון. אבל זה חלק מהתמונה. התמונה הכללית יותר הייתה שההגנה הייתה עדיין בשלבי התארגנות, במקומות הגדולים יותר, במקומות הקטנים כמעט לא לגמרי, ולכן שאנחנו מתקרבים, שפורצים המאומות האלה, למעשה הם הפתעה מוחלטת בעיר ובכפר. המקומות הגדולים היו מוגנים יחסית. צריכים גם לזכור שהערבים גם למדו לקח. הם תקפו על אומרות 21 את תל אביב, יפו, תל אביב, את רחובות, חדרה ופתח תקווה. אבל יותר הם לא חזרו אליהם. הם הבינו שהמקומות האלה חזקים מדי. אני יכול להגיד לך אפילו מהיישוב שלי הרצליה, שהיה אז בן 5, שפה ההתארגנות הייתה של ההגנה, הייתה די גדולה ודי חזקה, של מה זה מדובר, בכמה עשרות אנשים, והכפרים הערבים לא העזו להתקרב. כן, אבל מה אתה אומר, היישוב שלי הרצליה? היישוב שלך הוא רחובות. לא, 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 אבל היום אני גר בהרצליה. כן, נכון, נכון. גם רחובות, במאורעות 29, לא הותקפה, להפך, היא קלטה אפילו את היישובים הקטנים בסביבתה, שהותקפו כמו נען, גבעת ברנר וקבוצת שילר, שהיו אז ממש ממש בתחילתם. זאת גם הייתה חלק מהבעיה. היישובים האלה לפעמים היו כמה אוהלים, או צריף וחצי. והיה קשה להגן עליהם. וקשה להגן על דבר כזה. בסדר. אנחנו נגיע לזה מיד. אנחנו גם נדבר על העניין של חולדה והבקשה להגנה מצד רחובות. כן, רחובות לא יכלה לעזור. לא יכלה לעזור, כן, אבל אנחנו נגיע לזה. אני רוצה בינתיים לחזור ליגאל גרייבר. אני מקווה שהטלפון כבר פועל. יגאל, אתה איתנו? אכן, אני איתכם. אנחנו בסדר. אז בוא נראה מה קורה בצפון. סניף ההגנה בחיפה, שם פתאום נותק הקשר. מה קורה עם הסניף הזה? הסניף הוא... יש בו כ-300 חברי הגנה, אבל הבעיה העיקרית, מחסור חמור בנשק. יעקב פאץ, שהיה מפקד ההגנה, אפילו אומר שאם אנחנו רוצים להוציא פטרול, יהיה אקדח לכל שלושה אנשים. אבל, יגאל,
המחסנים הקרובים ביותר נמצאים בכפר גלעדי, והם לא של ההגנה, הם של השומר, שהיו לו מחסני נשק יותר גדולים משל ההגנה. אכן, ופתאום כן. הופיע יהודי בשם צבי נדב, הוא כותב על זה בזיכרונות שלו. מימי שמירה והגנה. מימי שמירה והגנה. ספר שרחל ינאית בן צבי נתנה הוראה לגרוס, אבל נותרו ממנו כמה ספרים יקרי ערך. מימי שמירה והגנה. מה הוא עושה בחיפה ועם איזה נשק? מתקבלת קריאה לעזרה, כמו שאמרת, היה את הקיבוץ החשאית, ותיקי הארגון השומר, שהחזיקו כמויות אדירות של נשק, וצבי נדב נשלח לחיפה עם עוד מספר אנשים, ותיקי השומר, עם שני ארגזים, עם אקדחים ותחמושת, והוא מגיע לחיפה, והוא ממונה כמפקד שכונת תל עמל, שנמצאת בין נווה שאנן לשכונת חליסה הערבית, ממש צמודה לשכונת חליסה, ועדיין חסר נשק, ואז יש לנו אירוע מדהים, שמניה שוחט מתחפשת לאחות רחמנייה, מארגנים רכב בתור אמבולנס, ממלאים אותו בנשק, והוא עושה כמה סבבים מהסליק הגדול בכפר גלעדי לחיפה, ומביא נשק לעיר, וזה למה... הדבר של מעשה הביא עם כל הנפגעים והרוגים, שמיד נדבר, אבל זה הביא לצמצום הפעילות של הפורעים הערבים בחיפה. כן, יש לנו עוד אירוע בצפון שאנחנו נצטרך לדבר עליו, ובעניין הזה צריך גם להזכיר ספר מאוד, מאוד מעניין שכתבה אשתו של אבא אחימאיר, והספר הזה נקרא קלה, והוא עוסק אורה אחימאיר, הוא עוסק בטבח בחברו בצפת. זאת אשתו של יעקב אחימאיר ולא של אבא אחימאיר. סליחה, עוד פעם, טוב שאתה מתקן אותי, וסליחתך יעקב. בסדר, הספר קלה, הוא מספר שם על כמה קטעים. עמוס גורן, בוא תספר לנו קודם כל מה הוא אומר שם, יש איזה קטע מצמרר בספר הזה. בספר הזה, קלה, יש תיאור שאימא של אורה אחימאיר, שהייתה ילדה בפרעות תרפ"ט בצפת, מספרת על התענוג הגדול של הפורעים שהתקדמו לתוך הרובע היהודי של צפת. היא מתארת איך אנשים נשאו פחי נפט על הראש, הצעירים טבלו בהם מקלות עם סמרטוטים והבעירו חנויות ובתים. והיא מתארת אורח עם העיר את ענני האשן שעולים מעל מחסני הנפט של הרוב היהודי, ובאיזה אמצעים פרימיטיביים התושבים של הרוב היהודי של צפת מנסים להתגונן, מחזיקים אבנים על הגגות, אין הגנה, אין ארגון ההגנה בצפת. אין כלום, כן. כפי שלא היה בחברון. אז בוא נעזוב כרגע את זה, את העניין רגע, הזה. רגע, יצחק, ברשותך, הייתי רוצה להוסיף עוד שורה על צפת. אני מחזיק את הספר של מאיר מידבר בצל המצודה, מי שהיה יותר מאוחר מפקד ההגנה, ואחר כך ראש עיריית צפת, והוא בספר מספר על הטבח בתרפ"ט בצפת, ואני מצטט משפט, עליי דפיו מאורות תרפת חותם שלא ימחה לעולם. עדיין מצטלצלות באוזני זעקות השבר בצבחות האימים של התבוכים והנרצחים. עדיין רואה אני תמרות האשן הענקיות העולות מעל הרוב הספרדי הנאכל ונשרף בלהבות ואין מושיע. זה ייצב את ילדותו והביא למה שהוא אחר כך היה. כמובן. יצחק, אם מותר כאן להוסיף משהו. עוד הערה, כן, בבקשה. אין ספק בכלל שההתרשמות והחוויות של בני הדור ההוא, הילדים והנערים של 29 של תרפ"ט, נתנו את אותם אחרי 20 שנה במלחמת העצמאות, ואני מניח שעוד נדבר על הרמטכ"ל מקלף, אבל אני רוצה להגיד משהו על צפת. אומרים, יש על זה גם אסמכתאות, שהערבים בצפת ב-48' למעשה ברחו כאיש אחד, כי הם אמרו לעצמם ולאחרים, הלו אנחנו יודעים מה אנחנו עשינו בתרפ"ט. עכשיו יעשו לנו אותו דבר עכשיו. וזה קרה בעוד הרבה מקומות. בוודאי. מרדכי צודק, זה קרה בעוד הרבה מאוד מקומות בארץ שהיה להם
רקורד בפרעות ביהודים. עכשיו, עמוס גורן, כמה קווים לדמותו של מזכיר הממשלה, הרי לוק? כי הלו צ'אנסלר, שהוא הנציב העליון, לא בארץ, הוא באנגליה. וכמו שאמר לנו דוקטור נאור, זה לוקח זמן, אתה לא עולה על אווירון, אתה עולה על אונייה. אז ישנו הרי לוק, שהוא האיש מספר אחת בימים המחרים. מי הוא האיש הזה? האיש הזה, הרי לוק, הוא יהודי מומר או משומן, כפי שנהגו גם לקרוא למצב הזה. והוא בעצם מנכ״ל ארץ ישראל המנדטורית, כאשר הנציב העליון לא בארץ, והוא מתנכל לפעולות של היהודים המותקפים בפרעות תרפ"ט, בכך שהוא מנסה לצמצם את הנשק, אנשי הגנה עוברים חיפושים, הם צריכים לעקוף מחסומים, יש בעיות עם העברת נשק ואנשים חמושים ממקום למקום, ולוק מפריע גם למתנדבים שהמשטרה הבריטית מגייסת. אותה תקופה נמצאים בארץ סטודנטים מאוקספורד בסיור, והמשטרה הבריטית שסובלת מחוסר כוח אדם מנסה לגייס אותם. הרי לוק בודק אם יש ביניהם יהודים, ואם היהודים האלה המתנדבים מחליקים בנשק. בקיצור, תוקע מקלות בגלגלים, ואחר כך, אחרי הפרעות של תרפ"ט, בזמן המשפטים הפליליים בבתי המשפט בארץ, הוא מעיד, ופתאום הוא מאבד את זיכרונו. הוא לא יכול להעיד שהערבים יצאו במסע נגד היישוב. הוא אומר שהוא בעצם מגלגל את העניין לשני הצדדים כאחד. מה שאנחנו שומעים אחר כך בתקופות הבאות, שהיהודים והערבים נמצאים בסכסוך, זה לא איזושהי התנפלות חד צדדית. בקיצור, כמו בהרבה מומנטים בהיסטוריה שלנו, אז היהודים שעברו את הקווים לצד השני גרמו נזק גדול ביותר. דוקטור נאור, נחום גוטמן מצייר סדרת ציורים מאוד מעניינת על מאורעות 1929. הוא אחר כך מגיע למה שלימים יהיה קסיד ודיזינגו וכל הסיפור הזה, פורס את הציורים לרווחה לעיני הציבור, ואז מופיעים אורי צבי גרינברג ושלונסקי וכל מיני אנשים ונותנים לציורים האלה כותרות. כן, אחר כך גם בין היתר יש שם גם הסיפור על הבחורים האנגלים, האוקספורדים. כן, האוקספורדים. מה אנחנו יודעים על זה? אז קודם כל אני רוצה להגיד משהו על נחום גוטמן. הוא היה אז איש די צעיר, וצייר את הציורים האלה, כמו שאמרת, הניח אותם ברחוב, באו נשים מסתכל, אחר כך הוא גם הוציא אותם בתור חוברת, והוא עמד לדין, כי הוא עשה דברים שאסור לעשות. הוא סיפר מה קרה בדיוק במאורעות. אז עכשיו, לגבי האוקספורדים, בכלל אם האנגלים היה פה, כמו שכבר נאמר, לא היה להם פה בכלל כוח, אז הם אספו מהגורן והיקב, הם כאילו חילו כל מיני פקידי ממשלה שיהיו מין שוטרים מוספים, ובעיקר רגע, למי לא היה כוח? לממשלת המנדט? לממשלת המנדט, כן. כן, אוקיי. ואז הם גם בין השאר סיפחו, המשטרה סיפחה אליה את האוקספורדים, הם היו כמה עשרות עם פרופסור, ושלחו אותם לכל מיני נקודות תורפה, והממשלה רק אחרי נדמה לי שלושה או ארבעה ימים התחילה לחשוב מה עושים בעצם בגדול יותר, ואז עשו את אחד המבצעים המדהימים של הזמן ההוא, הטיסו ממצרים בכמה מטוסים קטנים, נדמה לי 50 חיילים בריטים, מה שיכול לחשב כמבצע הטסה הצבאי הראשון בעולם. הרכבת האווירית הראשונה. הרכבת האווירית הראשונה. אחר כך הם יפנו לחיפה, נדמה לי 2 או 3 אוניות מלחמה בריטיות שהיו בהם התיכון, ולכן בתמונות של הימים ההם פתאום רואים בכל מיני יישובים, בירושלים, בחיפה, גם ביישובים הקטנים, מלאכים שבאים לעזור. אבל זה היה כבר לשים, אני אומר, אנטיביוטיקה על פצע בין כמה ימים, כי זה קרה ביום החמישי, בשישי, בשביעי והלאה. עד אז היה בעצם חוסר אונים מוחלט של הממשל הבריטי עם הרי לוק בראשו, ויותר מזה, כאשר כבר הבריטים הגיעו עם בעצמם ועם בעזרת המשטרה
שהיו בה לפעמים ערבים, לפעמים גם קצת יהודים, ליישובים מבודדים, הפתרון הבריטי היה לפנות אותם. כמו שעשו לקהילות בעזה, בשכם, בטולקרם, שמה זה הפינוי לנצח. מה הייתה הקהילה היהודית בעזה? זו הייתה התיישבות חדשה או קהילה... זו הייתה התיישבות יהודית מבערך סוף המאה ה-19, של כמה עשרות משפחות, נדמה לי 100 נפש או משהו כזה, והם חיו שם, היה להם מין שכונה, בית ספר ודברים כאלה, ואז האנגלים... בעיקר בעלי מלאכה. כן, ואז האנגלים, ברוב טובם, פינו את כולם, ויותר הם לא חזרו לשם כבר. עכשיו, היישובים החקלאיים, הזכרת את ברטוביה, קרה אותו דבר בדיוק. היה התקפה גדולה מאוד על ברטוביה, שרפו את הבתים, נרגו שם שניים, והמגינים הגנו כמידת יכולתם המעטה, אבל הצליחו להדוף את ההתקפות, ואז הופיעה המשטרה הבריטית, לקחה את כולם, פינתה אותם לגדרה ולרחוב הזה לתל אביב, והיישוב עצמו למעשה נשרף לגמרי, נבזז על ידי הערבים בסביבה. אבל זה לא היה מקום יחיד, ככה גם קרה במשמר העמק ובעוד מקומות. האנגלים במובן הזה היו, הייתי אומר, היה להם פטנט. הפטנט היה כמה שפחות צרות יותר טוב, יישוב זה בעיות, אם הוא יישוב קטן וקשה להגן עליו, נפנה אותו. כן, עכשיו אני חוזר אליך, עמוס גורן. אנחנו חייבים לדבר על הסיפור של משפחת מקלף. אתה כתבת על זה ספר, ספר גדול, ספר מעניין מאוד, ואנחנו רוצים להבין מה קרה לביתו של הרמטכ"ל השלישי של צה"ל, מרדכי מקלף, ששרת על פי הסכם מוקדם עם בן גוריון בדיוק שנה. מי שרוצה להריח את ריח המאורעות של תרפ"ט, צריך להגיע לבית מקלף היום, בדיוק היום, שבת, לפני 90 שנה, יום קיץ של סוף אוגוסט, ובאותו יום, לקראת צהריים, מוטקה מקלף, ילד בן 8, ואחותו חנה, עוזרים להורים לערוך את השולחן לקראת ארוחת הצהריים, היו להם גם שני קייטנים בבית. הרב שח והרב גלזר, לא, זה לא הרב שח שאנחנו מכירים, לא המפורסם, הרב שח אחר, היו להם קייטנים שבאו למוצא מהשפילה לשום את האוויר הטוב של ההרים, והנה לקראת צהריים מופיע הרועה הנאמן של משפחת מקלף סלח מהכפר קולוניה שמעל מוצא, מה שהיום היישוב מבשרת ירושלים. הוא יוצא מבין עצי הזית בראש המון של פורעים, מחזיק בידו חרב חלודה, ומתחילה שחיטה של משפחת מקלף והאורחים שלה. מוטקה מקלף, הילד ואחותו, מתכופפים על המרפסת, מתחבאים ככה בפינה של המרפסת, הם שומעים את הצלצול של השולחן שמתמוטט, של הכלים שנשברים, את הצעקות של החיות הגדולות יותר, רבקה ומינה, שהערבים מתעללים בהם, מענים אותם ושוחטים אותם, הם הורגים את האח משה, את האבא, העיקר הוותיק, אריה מקלף, שהגיע עוד בעלייה הראשונה, ופוצעים וחותכים בחרבות את האימא, את חיה, בשה מקלף, שתמות כעבור יומיים שלושה בבית חולים בירושלים. בקיצור, מחסלים כמעט את כל המשפחה. האח חיים עושה מעשה גבורה, הוא מגיע מחוץ לבית עם איזה רובה ישן, ו... פוקד על מוטקה ועל אחותו לקפוץ מהמרפסת הגבוהה למטה לחצר, הוא מעמיס את עצמו ואותם על סוסה, בתוך קרב מגע עם הערבים הוא מחלץ אותם משם. אז זאת הטראומה הגדולה של מוטקה מקלף. 22 או משהו כזה שנים לאחר מכן הוא יהיה לרמטכ"ל של צה"ל, הרמטכ"ל השלישי, בגיל 32, הרמטכ"ל הצעיר ביותר בהיסטוריה של... טוב, הוא היה רק שנה, אבל הוא הספיק לעשות הרבה דברים, כולל יחידת 101. האם
התגובות שלו, די חזקות לאויב הערבי לאחר מלחמת העצמאות, מושפעות מילדותו להערכתך? הן מושפעות, אבל תראה, ההיגיון היה אומר שמוטקה מקלף שנה את הערבים והיה בלתי קשיר לחשוב עליהם בצורה רציונלית, אבל זה לא מה שקרה. הוא לא שנה את הערבים כערבים כעם, אבל הוא חשד בהם, והיה ספקני לגבי אפשרויות להגיע איתם להסכמים. מה הייתה השליטה שלו בערבית? כמו ילדים של המושבות, הם ידעו קצת ערבית. ידעו קצת ערבית. היו מילים בערבית שגורות על פיהם, אבל תראה, בית מקלף היה בית משכיל, הייתה להם ספרייה גדולה שם במוצא, היה להם תקליטים, מוזיקה, הם היו עושים קונצרטים ביתיים. ומוטקה מקלף, האדם השתקן והעצור הזה, היה כישרון מאוד גדול. ומזלו, הוא הגיע לחיפה ולמד בבית הספר העברי הריאלי אצל דוקטור בירם, שקידם גם אותו וגם את לסקו ועוד רמטכ"ל אחד. הם למדו באותו מחזור, יגאל גריידר ותספר. מלסקוב הוא בכלל לא לקח כסף, כי הוא היה בבית כל כך עני, ונתן לו כאילו הלוואה. אז גם מוטקה מקלף, כן, היה באותו מחזור. אוקיי, גם מוטקה מקלף ואחותו לא היו עשירים גדולים. לא. אחרי שנחרבה הנחלה שלהם במוצא, והם כתיכוניסטים, הם ניקו חדרי מדרגות, ועבדו כדי לשלם שכר לימוד. אוי, זה היה דור. עכשיו, בכיתה י' כבר מוטקה מקלף זכה לתעודת בגרות, השלים תעודת בגרות מלאה, מנדטורית. ואחר כך הוא מתגייס לצבא הבריטי, מגיע לבריגדה, משרת 5.5 שנים לצבא הבריטי, משתחרר כמייג'ר, מקים את גדוד 22 בחיפה, הופך להיות קצין המבצעים של חטיבת כרמלי, כובש את הכרמל, כובש את, מציל את חיפה במלחמת העצמאות יחד עם משה כרמל, כובש את הגליל במבצע חירם, מנהיג את המשלחת הישראלית בוועדת שביתת הנשק עם סוריה ולבנון. כן. קיצור, קריירה צבאית מדהימה. מדהימה, ואחרי התפטרות ידין, בן גוריון מבקש ממנו להיות רמטכ"ל עד שהוא ימצא מחליף, כי הוא לא רצה. סיפור. יגאל גרייבר, אנחנו מגיעים אליך. קודם כל, אם אתה רוצה להגיב על הדברים, כי יש לי כמה שאלות אליך. רק הערה אחת באלף להוסיף. חלקה של הפקפה, המפלגה הקומוניסטית בארץ, לפוגרומים האלו הם קראו מרד אוגוסט. מרד זה של המונים מקופחים, וביסודו מהפכה חקלאית לאומית. הם כמובן יצאו נגד היישוב היהודי והאימפריאליזם הבריטי, וראו בזה בפרעות ובפוגרום עם מהפכה של עיקרים מנושלים. אז הערה באלף על החלק שלהם. השאלה שרציתי לשאול אם כך היא כזאת, יש פליטים גם בחיפה? אכן כן. מה קורה איתם? כמה הם? מאיפה הם מגיעים? לאן הם מגיעים? אוקיי. חיפה, בעיר התחתית, זה היה ריכוז הערבי, והיישוב היהודי ישב על מדרגת ההר, מה שנקרא הדר הקרבי. עכשיו, גם בין היהודים כמובן היו אוכלוסיות עניות שלא יכלו להרשות לעצמם לא לקנות בתים וגם לא לשכור בתים בהדר הקרמל, ולכן הם ירדו לעיר התחתית ושכרו דירות וחדרים אצל הערבים, דבר שהיה הרבה יותר זול. אגב, רק שנייה כדי להבין את הדברים. בחיפה הרוב אז הוא יהודי או ערבי? בחיפה יש לנו כ-35,000 תושבים, מהם כ-30 קצת יותר אחוז יהודים. זאת אומרת, בגדול שני שליש ערבים, שליש יהודים. וכפי שאמרתי, ברגע שהמאורעות פורצות, כ-3,000 יהודים נאלצים לעזוב בלי כלום את הדירות שלהם בעיר הערבית, והם עולים להדר הכרמל, וועד הקהילה מטפל בהם.
שיקלו אותם בבתי ספר, במועדונים, בהרבה מאוד מקומות, ודאגו לחלקל את המשפחות, לספק להם את הצרכים המינימליים. מדובר בכ-3,000 פליטים יהודים. הזכרתם את הבית ספר הריאלי, אז גם בחצר של הבית ספר הקימו אוהלים ושיקנו שם חלק מאותם פליטים. כן, עכשיו אני... יצחק, אני רוצה להוסיף אני משהו... אני חזרתי, בדיוק לא? חזרתי אליך. בבקשה, דוקטור נאור. אני רוצה רק להזכיר, ויגאל בטח יודע את זה, ההגנה התארגנה בחיפה אולי יותר טוב ממקומות אחרים. קודם כל, כמו שהוא סיפר, לחלץ את האנשים מהעיר התחתית. צריך להזכיר כאן שני אישים, שני מפקדים, לימים מאוד מפורסמים. אחד שהיה סגן מפקד העיר בזמן המצם ההגנה, יצחק יעקב דוסטרובסקי דורי, הרמטכ"ל הראשון, וגם יצחק שדה, שהיה אז חוצב באתלית אבנים למען נמל חיפה, שיקום עוד כמה שנים, הגיע לחיפה והעמיד את עצמו לרשות ההגנה ונשלח לעיר התחתית. בקיצור, היה להם שם, איך נגדיר את זה? בית ספר צבאי. כן, עכשיו אנחנו בכל זאת נדבר קצת על חברון. יש שם בחברון בעיה של אשכנזים וספרדים, הייתה שם קהילה ספרדית גדולה, וחלק מהם, חלק מהם, בא ואמר, זה הכל בגלל האשכנזים, הכוונה היא לחרדים שהגיעו מירושלים לחיות שם, והיו מנוכרים מכולם, והם העלו את חמתם של הערבים. נכתב ספר מאוד חשוב בנושא הזה, על ידי פרופסור הלל כהן, שהוא מדבר על מאורעות תרפ"ט, נקודת ה... מוצא, פחות או יותר, הוא קורא שנת לזה. האפס. שנת האפס, כן, בדיוק. בדיוק. והוא טוען שאחת התרומות הגדולות של הפורעים זו העובדה שהם לקדו את שתי הקהילות היהודיות, האשכנזית והספרדית, לקהילה ארץ ישראלית אחת. האם יש בזה משהו, לדעתך? אתה פונה אליי? כן, דוקטור. כן, כן, עליך. התשובה היא כן. יש בזה. תראה, מה שקרה קודם, הייתה תחושה, לפחות בקרב חלק מהיהודים, היהודים מה שנקרא הספרדים, המזרחיים, שהם יושבים כאן כבר כמה מאות שנים, הם בני הארץ, ולהם בעצם לא יקרה כלום. באו המאורעות האלה, המאומות הנוראות והשחיתות, והוכיחו שמבחינתם של הפורעים, כל יהודי הוא יהודי, וזה לא משנה אם הוא אשכנזי או ספרדי, או חרדי או חופשי, וזה במובן הזה בדיעבד, הייתי אומר, חיבר את הקהילות היהודיות הנפרדות אחת לשנייה. אם מבחינה ערבית הם היו כולם יהודים, ועכשיו הם גם התחילו מבחינה יהודים, אם אתה רוצה, יהודים, ומבחינה היהודים הם נהיו כולם יהודים ארץ ישראלים, פחות או יותר. כן. עמוס קור... אפשר ברשותך שתי הערות קצרצרות על חברו? בבקשה, יגאל, בבקשה. יומיים לפני השחיטה הגדולה בחברון מגיעה קבוצה של 10 גברים ושתי נשים אנשי הגנה בראשותיו של המהנדס החיפאי ברוך קטינקה, אותו מהנדס המפורסם מרכבת העמק. הם מגיעים כדי לארגן את היישוב בעקבות מה שקורה בירושלים. הם מגיעים אל אליעזר דן סלונים שהיה מראשי הקהילה ומנהל בנק הפק בעיר, והם חמושים באקדחים. זרקו אותם מהעיר, לא רצו אותם, אנחנו חיים מערבים, לא יקרה לנו כלום. דבר שני, נכון, 67 יהודים נטבחו, נרצחו בחברון, אבל למעלה מ-250 יהודים אחרים ניצלו על ידי שכניהם הערבים שסיכנו את חייהם כדי להגן עליהם. אז חייבים להגיד גם את הנקודה הזאת. כאן כדאי להוסיף שבאמת היו מקרים... למשל היה בכפר סורבחר, הצילו 4 עובדי מחצבה יהודים, ערבים, אבל היה בעיתונים אז, נדמה לי בעיתון דבר, מדור אורות מאופל. איפה נעשו מעשים טובים על ידי ערבים? הצרה הייתה שרוב המעשים היו מעשים לא טובים. כן, זאת הבעיה, ריגן. כך גם היה בזמן השואה בפולניה. רוב הפולנים, לא נעים להגיד, ואני לא רוצה לגרום לתקלות פוליטיות, אבל רוב הפולנים כן שיתפו פעולה. היו כמובן פולנים צדיקים, אז היו גם ערבים כאלה. ואחת הביקורות נגד ספרו של פרופסור
הלל כהן היא שהוא ניסה די באופן מלאכותי ליצור אקוויליבריום, ליצור איזשהו שוויון בין הקטלנות היהודית. מי רצח ראשון? מי רצח ראשון, כמה וכמה, ויש לנו גם, יש לנו גם עדויות שחוזרות על עצמן בספר מקומות אחרים על יהודי שנקם בגבול תל אביב יפו. על זה יכול אולי מרדכי נאור לומר מילה או שתיים. כן, אני אפילו הכרתי אותו. קראו לו שמחה חינקיס. הוא היה שוטר. הוא היה שוטר, והוא יצא קבוצה של יהודים מתל אביב לחלץ כמה יהודים שהיו תקועים בחוש לספירט, אפשר היום צומת חולון, ואחר כך בדרך חזרה תקפו אותם, נהרגו ארבעה, והוא יצא לפעולת נקם פרטית. הגיע לאיזה מקום, ירה, הרג נדמה לי שישה ערבים, ביניהם אישה וילדה, הוא עמד לדין, נדון למוות, וזה היה כאילו, אם אתה רוצה, השיווי משקל. לא רק אנחנו הרגנו, גם הם הרגו. וסיפור שלם, הוא ישב נדמה לי 5 או 6 שנים בכלא, אחר כך חננו אותו. הסיפור, כיוון שהכרתי אותו והכרתי את בנו אלי חן, ששמו היה בכלל אלחנן, שווה לספר שאחרי שהוא השתחרר והתחתן ונולדו לו 2 ילדים, לבן הוא קרא, הוא קיבל חנינה, לבן הוא קרא אלחנן, ולבת הוא קרא חנינה. כן, אבל איתו בכלא ישב עוד יהודי. יהודי בשם יוסף אורפלי. כן. שלא שוחרר יחד איתו. מדוע? לא ברור. לא ברור. שהוא יצא, הוא הרים כל זעקה, למה לא משחררים גם אותו? נדמה לי שהוא שוחרר אחרי כמה שנים, אבל נפלאות דרכי הצדק הבריטי. טוב, זה קורה בכל המערכות. עמוס גורן, מילה או שתיים על אמין אל חוסייני, מפני שקוראים לו חאג', הוא עלה למכה, וחאג' אמין אל חוסייני, הרוצח הגדול, נהגו בארץ ונוהגים לעשות ממנו קריקטורה. אבל האמת שבגלל המדיניות שלו והשנאה המטורפת שלו ליהודים, הבריטים הגיעו לספר הלבן. ובעקבות הספר הלבן נסגרו שערי ארץ ישראל. שערי ארצות הברית היו גם סגורים. במילים אחרות, על ידיו של אמין אל חוסייני ישנו דם של מיליוני יהודים באירופה. הלא כן? אמין אל חוסייני שיתף פעולה עם המשטר הנאצי, היה אצל היטלר. הפרשה הזאת ידועה, נכתבו על זה גם כמה ספרים בישראל. ובשנות ה-20, התקופה שאנחנו עוסקים בבוקר הזה, אמין אל חוסייני הבין שהיהודים הולכים להקים לעצמם בית לאומי בלי עזרה של אחרים. זה לא הבריטים שיקימו לנו כאן בית לאומי, אלא אנחנו היהודים הציונים יעשו את זה בעצמם. ולכן הוא השתמש בפטנט הבדוק הזה של אלבורק, הכותל המערבי, והמחיצה בכותל המערבי, וזכויות היהודים על השטח הזה, כדי לחמם את הגזרה, להעיר את כל הגזרה, ולפתוח במאורעות תרפ"ט. מאורעות תרפ"ט הדגימו ליישוב היהודי ולהנהגה שלו, שאנחנו נמצאים כאן בעצם בגלות בארץ ישראל, ואם לא נתארגן, לא נקים כוח מרכזי של ההגנה, כוח נייד, כוח התערבות, שיוכל להגיע למוקדים של סכנה ביטחונית, ולעשות שם פעולות הגנה וגם פעולות התקפיות כשצריך, המפעל הציוני יהיה בסכנה. אז כן, זה חלקו של חאג' אמין במאורעות תרפ"ט, וגם אחר כך בפופולריות העצומה של היטלר בקרב היישוב. היטלר הוא מוסוליני, כשהוא בורח מהארץ הוא קודם כל נמצא ברומא אצל מוסוליני, ואחר כך הוא עובר לבגדד. לפני זה בבגדד, כן. הוא התחבר לרשיד עלי אל-קילאני ולכל המורדים. ולשם נוסעת טסה משלחת של אצל עם דוד רזיאל. דוד רזיאל, נכון, כן. דוד רזיאל, כן, כן. כל הסיפור הידוע הזה. אז אל-חוסייני הוא האויב המר שלנו, והוא קלט שהריב בינינו לבין הערבים זה פשוט ריב על אדמה, וזה ריב חסר פשרות, מלחמת אזרחים ארוכה, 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 שמתחילה אולי כבר ב-1860,
כשיהושע ילין קונה את חלקת האדמה הראשונה החקלאית במוץ. כן. טוב, חברים, יכולתי לדבר עוד ימים. כן, יגאל. אני רוצה להזכיר פה עוד אדון אחד, חבר, לא אדון. אבל מאוד בקצרה, כי אנחנו כבר... את בן גוריון. זהו, המסקנות, מסמך הביטחון של נביא בן גוריון. בן גוריון הוא מזכיר ההסתדרות, כאילו מפקד העליון של ההגנה, כאילו אני אומר, כי זה לא היה ככה, אבל הוא התפקח בעקבות המאורעות האלה, והוא למעשה מפרסם כבר אחרי המאורעות, נדמה לי חודש או חודשיים, תוכנית הגנה, שבמילה אחת אומרת, אנחנו צריכים לסמוך על עצמנו, אבל יש לה גם נקודה אופרטיבית, אנחנו צריכים להביא לארץ מיד כ-40 אלף צעירים שיהיו פה, ואם הם יהיו פה יחד עם כוחות המגן של היישוב, השיווי משקל ההגנתי יעבור אלינו, ולמעשה נוכל להקים את הבית הלאומי. זאת הייתה המדיניות של העלאת צעירים. העלאת צעירים והעדפתם על פני עולים סתם, כמו שאומרים. בואו נעבור כעת לשלב השאלה הזהה, כי זמננו קצר מאוד. יגאל גרייבר, אתה תהיה הראשון. מה היית מבקש שהמאזינים ילמדו מהשידור הזה? הייתי רוצה שאנשים יזכרו ויבינו שההווה הוא תולדה של העבר, אבל זה המפתח להבנת העתיד. החיים כאן זה לא שחור או לבן, כפי שיש אנשים בימינו שצובעים את זה. המצב הוא הרבה יותר מורכב ומסובך, וקיימים בין שני הכתבים האלו עוד 50 גוונים של אפור. תודה רבה לך, יגאל גרייבר. עמוס גורן, מה היית מבקש המאזינים ילמדו? מאורעות תרפ"ט היו הקריסטלנאכט, ליל הבדולח של היישוב העברי בארץ, והוא התפקח, לקח את עצמו בידיים, שימס מותניים ואידך זיל גמור. המילה האחרונה שלך, דוקטור מרדכי נאור. אני אמשיך את מה שאמר עמוס. בעצם המסקנה הייתה, אם אין אני לי מי לי. אם מישהו חשב עד אז, בעשור הראשון של תקופת המנדט, שהשלטון, הממשלה יגן עלינו, זה לא עובד. אנחנו צריכים להגן על עצמנו, והמסקנה הייתה להקים ארגון הגנה ארצי בפיקוח המוסדות הלאומיים, וזה מה שקרה ב-1931 כתוצאה ממאורעות 1929. תודה רבה גם לך, דוקטור מרדכי נאור. תודה רבה לשלושתכם. עד כאן להפעם. לא דיברנו על הכל, אבל הותרנו חומר למחשבה. מאורעות תרפ"ט. הביאו לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג, בהפקה תומר שלפניק, ניתוב השידור אמיר שמואלי. אני יצחק נוי, עמכם גם בשעה הבאה, ועניינה עיתוני חוץ. שימרו לנו אמונים. עכשיו אך אתה בני הקטן, נו משכה בישן, לילה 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 צל יעוף מהר מאוד, אסור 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 להתעצל, מחר צריך לעבוד, מחר יצא אבא לחרוש בתלם בתלם ילך האב, הנה תגדל תרים הראש, תצאו לשדה אז יחדיו, הנה תצמח